מדהים, מדהים. תלטפי את הבטן, תרגישי אותה, תני לה להרגיש אותך. חבל על הזמן. שואלה, חשמלית. מבט לבטן. תמונה של הרווקות. תראה, אישה בהיריון זה אולי הדבר הכי יפה בטבע. זה חייתי, זה פרה-היסטורי. בכיף נשמה שלי. זה משתלם אחוז שרמוטה. יפה פיה, כן. איפה סגרת בסוף? יחילוב, תבקשי שמה רק את סילבנה. אני צלם הריון כבר 15 שנה. ניובורן, טף, אולטרסאונד, הכל. גם מגנטים. גם אולטרסאונד במגנטים. אני מגיע בכלל מהעולם של צילומי רחוב, מדידות בעירייה. מיום אחד אני מצלם איזה מרפסת בלי אישור. פתאום יוצאת ככה עם כל הבטן בחוץ. בצ'יק נתפסתי. מאז איך הלקוחות שלי אומרות, אין דרך חזרה. תני לי תנוחת עובר סקסי, תני לי עוד תשוקה. לא אליי, לעובר. אגב, כסף בביט העברת לי? מדהים. תראה, זה נכון שזה בדרך כלל יותר תחום של נשים. יכול להתווכח עם המדע, הגברים טיפה פחות זורמים עם העניין, אבל בוא נראה אותך מתווכח עם אישה בהיריון. שאלנו את אורן שבא להצטלם עם זוגתו ליאת, האם מפריע לו שהצלם הוא גבר? מפריע לי קצת ככה בקטנה. יאללה, בשבילה הכל, באמת. אמרתי לך שאני לא רוצה, נכון? מה, רגע? קח אותי הביתה עכשיו! אנחנו פה, רגע. עכשיו. אני שמנה ואני מגילה ואני מזיעה בכל מקום. לא בא לי לעשות פוזות עכשיו, כמו ביונסה. אני לא נראית טוב, גם בחודש 14. כמוה. היא כולה פה עד השאר. קו לך נעזר. לקפל פה הכל. אני לא רוצה. אני לא רוצה. לא רוצה. מה גבריאל? בלגן? מה זה? בקטנה, אני למדתי שבשביל לשרוד בעסק הזה, חשוב לשמור על שלושה עקרונות. אחד, יהיה רגיש וסובלני. שתיים, בלי להריח בזמן הצילומים. ושלוש, אמרתי לך שאין מצב. כסף מראש. אני שריינתי זמן, שריינתי סטודיו, הכל משוריין. אבל אדם, אני ידעתי שככה היא תהיה. הורמונים, שמורמונים. מאיפה אני מגיד את הדברים? נסיך שלי, זה עיקרון. זה כמו שאני פתאום יהיה לא רגיש וסובלני. אני לא יכול. חרה לחיים שלי. מה אני רציתי? מה, סך הכל? זה זיכרון? ילד ראשון? תרגע, כפרה, תרגע. יש לי רעיון. כן, מעולה. טיפה אליי, אורית סנטט. סדנת הנקה. טוב מאוד. פרחים בקנה. כן, פסדוב לברחבה, תן לה. אצל גבריאל תמיד מוצאים פתרונות. עוצמה, יוקרה, שדר לי. ויואל, בוא תזרוק לי פה פרחים, בבקשה. חשמליקו. עכשיו טיפה יותר אבא. אבא בחופשת לידה. ועדיין שומר על נכונות ועל גבריות. תן לו בגלקטיקה. אתה ג'דאי. כן. הג'ונגל הוא שלך. תן לי שאגה, תן לי אותה. צניעות. אנחנו לא בפרחים ולא בבגדי ים עכשיו. קלאב מד עם התינוק, עם הרך הנולד. איזה מזכרת יהיה לכם, איזה מזכרת. לא נורא, זה מהפרחים. קורה בהיריון, קורה, מכירים את זה. יואל! בוא תעשה, המצולם הכי טוב שהיה לי. בוא תעשה לנו תמונה ביחד, יואל. פסדוב לברחבה, תן לה. תן לה אמריקן ביוטי, יואל. מדהים, חשמליקו. לא להיחנק, עוד קצת.